שלום לכם. בימים האחרונים התקשורת עוסקת בחרדים הרבה מאוד ובצדק. למה בצדק? כי בגלל הישיבות ותלמודי התורה, מספר הנדבקים בקורונה בציבור החרדי גבוה ביחס לאוכלוסייה הרבה יותר מאשר בציבור הכללי. מה שמעניין זה שלמרות הנתון הזה, בימים האחרונים מתנהלים דיונים שעוסקים בשאלה איך ומתי לפתוח את הישיבות ואת תלמודי התורה, ובתקשורת טורחים כמובן להבליט את העובדה שהחרדים לא למדו לקח, ושהם מתכוונים לפתוח את הישיבות בכל מקרה, עדיף כמובן בהסכמה עם השלטונות, אבל הם יפתחו אותן גם בלעדיה, ובעקבות הידיעות האלה, מומחים ופוליטיקאים כמובן מתראיינים בתקשורת ומסבירים בטוב טעם, למה בגלל החרדים העקומה לא יורדת, ולמה צריך לחנך את החרדים, ולמה הרבנים וראשי הישיבות נוהגים בחוסר אחריות, ולמה הגיע הזמן להעמיד את החרדים במקום. לא שאני מבקש לשכנע אתכם שזה לא נכון, העובדות נכונות לגמרי. אני רוצה לדבר על הפרשנות, על המסקנות, אני רוצה להסביר מה עומד מאחורי הדברים האלה. למה? בגלל שתי סיבות. אפשר לומר על החרדים הרבה דברים, אפשר לומר עליהם הכל, אבל אני חושב שגם אלה שלא מחבבים אותם במיוחד יודו שטיפשים הם לא. ועוד דבר, תגידו לי, שאלתם את עצמכם איך זה שדווקא אלה שכל כך מקדשים את החיים, שמקימים ארגונים להצלת חיים, שמחללים שבת בשביל פיקוח נפש, איך זה שדווקא הם יזלזלו בבריאות ויפתחו את הישיבות? בגלל זה אני רוצה להסביר. כולנו יודעים, חברים, שמאז קום המדינה, בחורי ישיבות חרדיים מקבלים דיחוי מגיוס בגלל שתורתם אומנותם. זו עובדה שאפשר לאהוב אותה, אפשר לא לאהוב אותה, אבל מה שברור זה שהחרדים לא נאבקים על ההגדרה הזאת בגלל שהם מחפשים רק נוחות. החרדים מאמינים שלימוד תורה הוא ערך עליון, שנשמת האומה תלויה בו. החרדים מאמינים שבלי תורה, עם ישראל נמצא בסכנה קיומית, ושלימוד התורה הוא נכס ביטחוני בשביל מדינת ישראל, גם אם רוב האזרחים שחיים במדינה חושבים את ההפך. ככה הם מאמינים. החרדים מאמינים שלומדי התורה תורמים לביטחון של מדינת ישראל הרבה יותר ממה שהמדינה תורמת לכיס שלהם. אתם לא מסכימים? זה בסדר. אני רק מסביר מה אנחנו מאמינים. רוצים הוכחה? אז ככה. לפני שנים, כשהראה פיגוע בשוק מחנה יהודה בירושלים, ראש ישיבת פורת יוסף, הרב צדקה, זכר צדיק לברכה, דפק על הבימה של הישיבה באמצע השיעור וזעק לחלל האוויר בערך את המילים האלה. אם היה פיגוע, הוא אמר, 300 מטר מאיתנו, זה אומר שאנחנו מתרשלים בלימוד התורה, שאנחנו אשמים בכך ושצריך להסיק מסקנות. למה? כי הוא באמת האמין שהתורה אמורה להגן על עם ישראל, וכשזה לא קורה, צריך להגביר את לימוד התורה. ככה החרדים מאמינים. ובגלל שככה הם מאמינים, הם מתייחסים ללומדי התורה ממש כמו לאנשי ביטחון, כי הם מאמינים שזה נכון לא רק שצריך לקבל כסף מהמדינה, הם מאמינים שזה נכון גם כשזה מחייב, בעיקר כשזה מחייב. ככה אנחנו מגיעים לקורונה. איך? פשוט מאוד. בגלל שהם מאמינים שהתורה מגינה על עם ישראל, הם מבינים שצריך להסתכן ולהמשיך ללמוד תורה למרות הקורונה. למה? כי יש להם מודל, כי הם מסתכלים על הצבא ועל המשטרה, והם רואים שהם ממשיכים להגן על המדינה, גם כשיש קורונה, ומהם הם לומדים שאסור לסגור את הישיבות. אתם שואלים למה אני מספר לכם על זה דווקא עכשיו? כי היום החרדים גם קיבלו אישור ביטחוני שההחלטה שלהם נכונה, ולא שהם צריכים אישור ממישהו, אבל בכל זאת, תמיד נחמד שההשגחה מחייכת. הבוקר התפרסם בתקשורת שבמהלך ההכנות לתרגיל הגדול של צה"ל, אמר הרמטכ"ל אביב כוכבי שהמבצע יתקיים כמתוכנן למרות הקורונה, והוא השתמש במילים האלה. אני מודע לסיכונים, הוא אמר, אבל אתם צריכים לזכור שאף אחד לא מודיע לנו מתי המלחמה אמורה לפרוץ, ואנחנו צריכים לוודא שהמכונה של צה"ל עובדת. אנחנו נעשה הכל, הוא אמר, כדי לצמצם את מספר הנדבקים,
אבל התרגיל התקיים. העובדה שיש קורונה, אמר הרמטכ"ל, לא יכולה לשתק את צה"ל, ואנחנו חייבים לאמן את הכוחות ולשפר אותם, והאחריות עליי. אני, אמר הרמטכ"ל, מנהל את הסיכונים, והקשירות של צה"ל לא יכולה להיפגע, גם אם המחיר יהיה 1,000 נדבקים, כי אין לנו ברירה. הבנתם, חברים? ככה מדבר רמטכ"ל, ככה מדבר מי שעל הכתפיים שלו מונח הביטחון של מדינת ישראל. בדיוק כמו הרבנים, בדיוק כמו אלה שעל הכתפיים שלהם מונחת האחריות לשימור תורת ישראל שמגינה על המדינה לא פחות. שניהם מסכימים שלמרות הקורונה צריך להמשיך להגן על המדינה. שניהם מסכימים שלסגור זו לא אופציה, ושניהם מסכימים שצריך לקחת סיכונים כי הביטחון הוא מעל הכל. השאלה היא רק, חברים, למה על הרמטכ"ל לא אמרו שהוא נוהג בחוסר אחריות, ושהוא אחראי להדבקה המונית, ושהוא גורם לכך שהעקומה לא תרד ושצריך להעמיד אותו במקום? למה? פשוט מאוד. כי בעוד החרדים מאמינים שהתורה וגם הצבא מגינים על עם ישראל, אלה שתוקפים את החרדים מאמינים שרק הצבא עושה את זה. למה? כי הם מאמינים שלומדי התורה הם משתמטים שבורחים מתחת לאלונקה, ואיך יכול להיות שבחורים כאלה יגנו על המדינה. הבנתם? לכן על הרבנים הם מרשים לעצמם לדבר, ועל הרמטכ"ל לא, למרות שראש הישיבה והרמטכ"ל חושבים את אותו דבר. ועוד נקודה לסיום. לפני שבוע התפטר מנהל של בית חולים חרדי, אחרי שהוא אמר בתקשורת את הדברים הבאים, ואני מצטט. אני חושב שלא היה עד היום, אמר הפרופסור, קהל שלם שפורק עול בצורה כזאת והורג אנשים. יש פה התרסה של אני ואפסי עוד. הם, כלומר אנחנו, כלומר החרדים, הם התחנכו לקבל הכל ולא לתת כלום במשך שנים. וזאת אחת התגובות. מילים כדורבנות, נכון? אז זהו, חברים. אני לא מתכוון להתווכח עם הפרופסור. אני רק חושב שאין מישהו שיודע טוב יותר ממנו עד כמה החרדים תורמים לעולם הרפואה ולבית החולים שלו. למה? כי הוא הרי מכיר יותר טוב מאיתנו את יד שרה ואת עזרה למרפא ואת זקה ואת הצלה ואת עזר מציון, שהמשרדים שלהם נמצאים בכניסה לבית החולים שלו. אז למה הוא אמר בכל זאת שהחרדים התרגלו לקחת ולא לתת? פשוט מאוד, כי הפרופסור מבין ברפואה, לא בתורה. אם הוא היה מבין בתורה, הוא היה יודע שההפך הוא הנכון. הוא היה יודע שלעומת מה שהתורה, שהחרדים תורמים למדינה, מה שהמדינה נותנת להם הוא כאין וכאפס. הוא היה יודע שהחרדים התרגלו בדיוק להפך. הם התרגלו לתת בלי לקבל כמעט כלום חוץ מעלבונות והתחת האשמות. ובגלל שהם התרגלו, הם גם ימשיכו לתת. ככה אנחנו מאמינים. כל טוב לכם.